הייתי במשחטה, לא מזמן, שיש בה בעצם גוף בד"ץ שעושה בשר מהדרין, וכל מה שלא טוב לאותו מהדרין, אני משתמש בביטוי של רב המשחטה, הוא זורק לרבנות. אותו רב משחטה שבא להראות ופאר בפניי את משחטתו הטובה, ואת הרמה הבאמת מוגזמת של הכשרות שיש בה. אתה שואל אותו בשלב מסוים, מה עם הרבנות? אתה בכלל בודק מה קורה שם? הוא אומר, למי אכפת? אנחנו גם ככה לא אוכלים את זה. כשאתה מבין שהתורה נתנה לעם ישראל, זה הדבר שצריך להיות לך הכי אכפת, כי כמו שאתה רוצה שאתה תאכל כשר, אתה רוצה שכל יהודי יאכל כשר, אבל זה פשוט לא מעניין אותו. מעניין אותו שלצלחת שלא יגיע כשר. אגב, זה גם מוליד עוולות מוסריות מדהימות. יכול להיות שבעל המפעל עושה מעשים נוראים נגד היהדות ונגד עם ישראל, העיקר שהצלחת שלי תהיה כשרה. כחלק מסדרת השיחות על גיוס החרדים, או בכלל על החברה החרדית, מבט מבחוץ, מבט מבפנים, אנחנו היום עם הרב גיא אלאלוף. שלום. שלום, שלום. אז הזנתי לשיחה שלך, אני חושב בישיבה, כחלק מסדרת שיעורים, שבה דיברת על הציבור החרדי, התורה החרדית, וניסית לבוא ולהסביר מדוע חרדים וצבא לא הולכים כל כך טוב ביחד, בלי קשר לאיכות המזון, מוגלת, היעדר אנשים, ובעצם הכל נובע משורש הרבה יותר עמוק. כן, אז קודם כל זה שיעור שהייתנו בקהילה שלי. השיעור שנמצא ביוטיוב, אפשר להזין לו, הוא בעצם מעלה את השאלה, האם מה שכולם מדברים עליו עכשיו זה באמת הבעיה עם הציבור החרדי או לא, והתשובה שלי היא חד משמעית לא. כלומר, יש איזו טענה שהחרדים לא טוענים אותה כמעט בכלל, ואם הם טוענים אותה זה ממש בקצוות, בשוליים, שאומרת, אם רק הצבא היה מותאם לציבור החרדי, אז הציבור החרדי היה נוהר אליו בהמוניו. הבעיה היא שהצבא הוא מחלן, הוא חילוני, הוא מוכר ערכים אנטי-חרדיים, או ציוניים ודברים כאלה, והטענה הזאת, לדעתי, היא פשוט, אין מילה קלה לומר עליה מאוד איזושהי שקרית. אין בה אפילו טיפה אחת של אמת. זה לא הסיבה שהציבור החרדי לא מתגייס. חד משמעית. יש הוכחות לזה מלבד... בוודאי יש הוכחות. היה אין ספור ניסיונות של הצבא. כרגע מתארגן ניסיון כזה ממש, מה שנקרא חטיבת החשמונאים, להעניק לחרדים תנאים, אני אפילו יודע איך לקרוא לזה, יותר חרדיים ממה שהם מוצאים בחלק גדול מהעולם החרדי, לשרת בצבא שירות משמעותי בתוך עולם ערכים חרדי. זה מה שמנסים ליצור, וזה אף פעם לא עובד, זה אני יכול לגלות לך סוד, זה לא יעבוד גם הפעם. מה כן יקרה? יבואו חרדלים, דתיים לאומיים, יבואו חרדים מהשוליים, שהם כבר לא ממש חרדים, המיינסטרים החרדי לא יגיע. מסיבה מאוד פשוטה, כי המיינסטרים החרדי לא מתגייס לצבא, מטעמים הרבה יותר עמוקים, הרבה יותר, הייתי אומר, תיאולוגיים, תורניים, אמוניים, יסודיים, מאשר שאלת מה מחכה לי בצבא. מה הטעם הזה? מה הטעם? בוא נשאל את השאלה הגדולה. מה הטעם? השאלה הפשוטה ביותר היא, איך אנחנו מתייחסים לתורה? מהי התורה? זאת אומרת, כדי לבחון את איך אנחנו מבינים את התורה, צריך לבחון מה אנחנו בעצמנו מאמינים בו. ואנחנו מאמינים שהתורה, זאת אומרת, כשאני אומר אנחנו, אני מדבר על אמונת ישראל הקלאסית, שהתורה ניתנה לעם. התורה לא ניתנה לאדם, היא ניתנה עם ממלכת כהנים וגוי קדוש. התורה כמעט אף פעם לא מדברת אל הפרט, היא מדברת אל הפרט כחלק ממכלול, כחלק מעם שלם. התורה לא ניתנה לא לגיא אלאלוף, לא לתמיר דורטל, היא ניתנה לעם ישראל, ואנחנו כחלק מעם ישראל מקיימים, שומרים את התורה. זו תפיסה פשוטה, בסיסית, שמופיעה בפסוקים הכי בסיסיים בתורה. הפסוק המכונן של יהודי לא מדבר אליך. הוא אומר, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל. מי שומע? עם שלם. לא אדם פרטי. מעמד הר סיני היה לכל עם ישראל, זו המסורת שלנו, בכך אנחנו מאמינים, זה דבר ברור. התפנית החרדית, וכאן צריך לומר, חרדיות היא תופעה מודרנית. אומרים את זה הרבה, למה לזה מתכוונים? אני אסביר מה מתכוונים. כי כאילו, רגע, הקושייה פה היא, החרדים טוענים על עצמם, הנה גם בלבוש, גם אפילו בשמירה על מאכלים, זה אנחנו שומרים על ישראל סבא, אנחנו באים לשחזר את הבית של סבא רבא רבא שלי. אין כמעט טענה שהצליחה לתפוס אחיזה בחברה הישראלית, והיא כל כך רחוקה מהאמת, כמו הטענה הזאת. זאת אומרת, החרדיות היא תגובת נגד, בהתחלה להשכלה. מכך נולדה החרדיות. אבי החרדיות הוא החתם סופר, ותלמידיו בהונגריה, או בגרמניה, שבעצם נתן מענה לתנועת ההשכלה, ואמר, אנחנו צריכים להגביה את החומות, כדי לשמור על עצמנו מפי המודרנה.
זאת אומרת, החרדיות היא חד משמעית תגובה למודרנה. היהדות בפני המודרנה לא הייתה יהדות חרדית, היא לא הייתה יהדות מסתגרת, היא לא הייתה יהדות של חומות, היא הייתה יהדות שיש בה פתיחות וחוכמות חיצוניות, היא הייתה יהדות שיש בה מורכבות ביחס בין ההלכה והמסורת והקהילה והחיים. היא ודאי לא הייתה משהו שדומה לרפורמים או לקונסרבטיבים, אבל היא לא הייתה דומה בכלל גם ליהדות החרדית של היום. אם אנחנו רוצים איזשהו מודל יהודי הרבה יותר מסורתי, בואו ניקח את יהדות המזרח שבחלקה הגדול לא נפגשה עם ההשכלה עד לא מזמן, ושם נוכל למצוא איזה מודל יהודי הרבה יותר מסורתי והרבה פחות חרדי. בסדר, אם נסתכל על דמויות מופת כאלה במהלך ההיסטוריה של יהדות המזרח, כמו החידה במאה ה-18, או רבי חיים פלאג'י בתחילת המאה ה-19, או הבן איש חי שממש היה במפנה המודרנה שהגיע גם לעיראק עד תחילת המאה ה-20, הוא נפטר ב-1908, הדמויות הללו הן לא דמויות חרדיות, אין להם את המאפיינים שאנחנו מכירים היום של הסתגרות, של קהילה שמתחתנת רק בתוך עצמה, בתוך קבוצות קטנות, כל הדברים הללו זה תגובה למודרנה. עכשיו אני מגיע לפאנץ', עכשיו אני מגיע לנקודה הכי קשה. התגובה למודרנה, המודרנה היא סל ערכים מאוד גדול. כשאתה מגיב לו, אתה גם מפנים אותו. אין דרך אחרת. אין דרך אחרת, אתה גם מפנים את המודרנה, וחלק מההפנמה של המודרנה, זה שהמודרנה כוננה את האינדיבידואל. נכון, אנחנו הרבה, זה דבר מאוד מדובר, שזה התחיל כבר עם הנצרות הפרוטסטנטית, אבל זה ודאי התפתח מאוד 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 במאה ה-19, במאה ה-20, היחס הזה הליברלי, שבוחנים בעצם את האדם כיצור אוטונומי, נכון, היחידה הנבחנת, זה האדם, זה האני, זה הפרט, מה שכמעט לא מופיע ביהדות, נכון, ביהדות בוחנים משפחות, כן, במשפחותיהם, בבית אבותם, או שבטים, או עם שלם, והחרדיות אימצה את התפיסה הזאת, שהתורה לא ניתנה לעם, היא ניתנה לאדם, היא ניתנה לפרט. איזה פרט? אני, הבן תוירה. ולכן זה אני מול הקדוש ברוך הוא. ולכן מה שחשוב זה אני, ומה חשוב זה שלי יהיה את האפשרות ללמוד תורה כל היום. כל השאר לא עובד, not of my business. זה לא אני, זה לא קשור אליי. כלומר, כל השאר לא לומדים תורה כל היום, זה רע, אבל אני יכול לחיות עם זה. בדיוק, כי העיקר שאני אלמד תורה כל היום. העיקר שלי יהיה את האוכל הכי מהדרין, גם במחיר שאתה תאכל טרף. גם במחיר שאתה תאכל טרף. מה הטרייד אוף בין מישהו אחד אוכל מהדרין למישהו אחר אוכל טרף? קל מאוד, בוא נסתכל. היום יש לנו מערכת כשרות לאומית, נכון? באופן טבעי, אנחנו רוצים שכמה שיותר אנשים יאכלו כשר. מערכת הכשרות הלאומית, כדי שהרבה אנשים יוכלו לאכול כשר, בוחרת הרבה פעמים בעמדות הלכתיות מקלות בנושא הכשרות. הרבנים, מה זה מערכת הכשרות? הרבנים החליטו, בהחלטה מושכלת, להקל יותר בהלכה, על מנת שיותר אנשים יוכלו לאכול כשר, גם אם זה לא הנושא הכי חשוב להם בחיים. אני אתן רגע דוגמה, נקרא לזה למתחילים. בעצם, אם אנחנו רוצים לפסוק לכל הדעות, אז נגיד לכל הדעות, פרה שבאמת הריאות שלה לגמרי חלקות, לגמרי גלת. כן, בלי סרחות. בלי, ממש בריאות, הכי בריאות שיש, בלי סרחות, אתה עובר על הקרום של הריאות, והכל באמת מקסים וטוב, זה לכל הדעות כשר. עכשיו, מה קורה אם יש לך איזשהו פצע שגליד, או קמת, או משהו שמתגרד ומשאיר מאחוריו כל מיני דברים, אני כמובן לא כזה בקיא בכשרות, אבל שנייה, מה קורה עם כל המקרים האלה שבהם יש איזשהו ספק או איזשהו פוסק כלשהו שאמר, אוקיי, אז זה הופך את כל הפרה לטרף, את כל נגיד מאות קילוגרמים של בשר לפשוט שאסור לאכול אותם, אז אם אנחנו פוסקים שבדעה כזאת שיש איזשהו צלקת או משהו כזה, אז כן אפשר לאכול, אז אפשרנו ליותר אנשים לאכול כשר, כי בעצם מחיר הבשר, ויש לי שיותר בשר, דוגמה נהדר. הוא זול יותר. אז אני רוצה לקחת את הדוגמה שלך צעד קדימה, אני רוצה לספר סיפור, ברשותך. אני כן קצת בקיא בתחום, אני מתעסק בשחיטה, הייתי במשחטה, לא מזמן, משחטה, אני לא אגיד איזה, מטבע הדברים, אבל במשחטה שיש בה בעצם גוף בד"ץ שעושה בשר מהדרין, וכל מה שלא טוב לאותו מהדרין, אני משתמש בביטוי של רב המשחטה, הוא זורק לרבנות, בסדר? הוא זורק את זה לרבנות, וזה דבר מדהים, כי המשחטה בעצם כאילו מתנהלת בשתי רמות, ברמת המהדרין, ברמת הרבנות, ושהוא אותו רב משחטה שבא להראות ופאר בפניי את משחטתו הטובה, ואת הרמה הבאמת מוגזמת של הכשרות שיש בה, כי באמת זה חומרות על גבי חומרות, ודברים שלא נצרכים על פי ההלכה, אתה שואל אותו בשלב מסוים, מה עם הרבנות?
אתה בכלל בודק מה קורה שם, ואומר, למי אכפת? הרי אנחנו גם ככה לא אוכלים את זה. למי אכפת? שאתה מבין שהתורה נתנה לעם ישראל, זה הדבר שצריך להיות לך הכי אכפת, כי כמו שאתה רוצה שאתה תאכל כשר, אתה רוצה שכל יהודי יאכל כשר, אבל זה פשוט לא מעניין אותו. מעניין אותו שלצלחת שלו יגיע כשר. אגב, זה גם מוליד עוולות מוסריות מדהימות. זה מוליד דברים הזויים. זה מוליד מצב שאתה אומר, בכלל לא אכפת לי, יכול להיות שבעל המפעל עושה מעשים נוראים נגד היהדות ונגד עם ישראל, העיקר שהצלחת שלי תהיה כשרה. ומכיוון שאתה מבקש ממני ללכת לצבא הציוני שלך, בסדר? אני על כורחך צריך לוותר על משהו. למה לי? למה לי? זה יפגע ביכולת התורנית שלי להתפתח, בלימוד תורה, בחיי מצוות, בכל דבר, בכל דבר. זה פוגע בי, אין לי שום סיבה בעולם להתגייס לצבא שתכליתו זה לייצג עם. אני לא חלק מהעם הזה במובן שאתה מבין להיות חלק מהעם ישראל. פשוט. אני לא מתגייס לצבא ארצות הברית, אני לא מתגייס לצבא ישראל. זהו. אז יש לי שני דברים להגיד. דבר ראשון, אני לא מכיר הרבה מאוד בתי כנסת שלא מתפללים לשלום הנשיא, או ראש הממשלה, ממשלת זה. בישראל? לא, בחול. בחול? בחול, כל בית כנסת חרדי, ישר חרדי, מודרנה אורתודוקס, מברכים את שלום המלכות, לא עולה של מלכות, שתראו חיים בלאו. זאת אומרת, ורק בישראל לא מברכים את שלום המלכות. לא אומרים, מדינת ישראל, לא ראשית גאולותינו, נברך את החיילים. שלא נטעה. אתה מבין? מה זה שלא נטעה? יש פה חשש שמא נתבלבל ונחשוב שאנחנו חלק מהם. אני אמרתי בשיעור שלי שם, על החרדים, ואני רוצה לחזור על הסיפור, שאומרים לי שהוא לא מייצג, אבל לדעתי הוא מייצג נהדר. אחד מגדולי הרבנים החרדים, הרב חזקיהו שרייבר, רב חשוב מאוד, תלמיד חכם גדול, שבתחילת המלחמה, בתקופה שבה עם ישראל היה הכי מלוכד בתוך עצמו, שאלו אותו מה היחס שלנו לחיילים שנופלים, מה היחס שלנו לחיילים שנלחמים עבורנו, והוא אמר כמו עובדי הזבל. בסדר? אגב, יש פה זלזול כפול, כי לדעתי גם צריך מאוד לכבד את עובדי הזבל, שעושים בשבילנו עבודה נהדרת, ומפנים לנו את הזבל, צריך להגיד להם תודה על זה, מקבלים כמובן משכורת, זה התודה הכי גדולה, אבל גם צריך להיות בהכרת הטוב. אבל הוא כאילו רצה לומר, מה אתה רוצה ממני? מה לי ולהם? הוא חזר 3 פעמים או 5 פעמים מהביטוי, מה לנו ולהם? מה הקשר בינינו ובינם? והקשר בעיניי, הוא שקיבלנו את אותה תורה, שעשתה אותנו להיות את אותו עם, או יותר נכון, היינו עם, ובגלל זה קיבלנו את אותה תורה. אנחנו לפני הכל עם. זה היסוד שלנו, אשר בחר בנו מכל העמים, ורק אחר כך נתן לנו את תורתו. זה היסוד שמכונן את היהדות, את הישראליות, את מדינת ישראל כחברה יהודית, והחברה החרדית פשוט שוללת אותו. לכן מבקש מהם להתגייס, זה איוולת. מה זאת אומרת? זה לא איוולת לבקש, אבל זה איוולת לחשוב שאם נעשה איזה תיקון קל בצדדים, אז זה פשוט יסתדר. וההערה השנייה, מעבר להערה שאוקיי, יש פה משהו באמת מאוד מוזר, שחרדים בחול וחרדים בארץ כאילו משדרים על 2 גלים שונים, פה בארץ לא מוכנים לברך, ושם מברכים בכל תוקף, בכל בית כנסת. מה שאתה אומר כרגע מבחינה, נקרא לזה תיאולוגית, ניתוח של האמונה החרדית, לא כל כך מסתדר עם המציאות, במובן הזה של יש הרבה מאוד ארגונים חרדיים שתורמים לכלל עם ישראל. ידידים ויד שרה, ואיחוד הצלה, והרבה מאוד ארגונים שבאים ולא רק נועדו להיות השומרים, המשטרה המקומית של ביתר עילית, או כל מיני זה, הם לא נשארים רק בגבולות הקהילה, הם גם רוצים לעזור לכלל עם ישראל. אז רגע, אבל קודם כל צריך לזכור, למה יש ארגונים כאלה? למה הם נוסדו בכלל? הרי כל הארגונים האלה נוסדו כארגונים חרדים, שאחרי זה פרצו את גבולות החרדיות, במילים אחרות זה מדינה בתוך מדינה. בסדר, זאת אומרת, למי אנחנו דואגים? אנחנו דואגים לעצמנו, לציבור החרדי. אחר כך, עוד פעם, אני לא אומר שלחרדים אין אהבת ישראל פשוטה. יש להם את זה, איזה רגש טבעי, בריא לרבים מהם, לחלק גם אין, אבל לרבים מהם יש, ולכן זה כן פורץ את הגבולות, אבל בסופו של דבר זה ארגונים פנים חרדיים. זאת אומרת, למה יש הצולה? למה יש הצולה? יש כבר מד"א. למה צריך גם הצולה? כי זה פון אונזרר, זה שלנו, זה אנש. אפילו המושג הזה, החסידי של אנש, אנשי שלומנו, כן, או שאתה משלנו, או שאתה לא משלנו. בסדר, הרב צבי יהודה קוק אמר, אנש זה עם ישראל. זאת אומרת, אנחנו עם אחד, אנשי שלומנו זה כל עם ישראל. ודבר שני, מי נמצא בארגונים האלה? אני מבקש לך לעשות בדיקה. ואיך להצלה, ואיך ליד שרה. רוב העובדים והמתנדבים בוודאי של הארגונים האלה, הם אנשים שנמצאים בשוליים של הציבור החרדי. לא במיינסטרים הליטאי שאחריו הכל נמשך. חד משמעית. זה מוביל אותנו לנושא הבא, והאמת הייתה לי תחושה שזה יוביל אותנו לנושא הבא, וזה פצצה לא פחות גדולה. אתה אמרת באותו שיעור, חב"ד
אינם חרדים. חד משמעית. חד משמעית. זאת נראה, אני קצת מכיר אותם מרקע אחר, או מדברים אחרים שנחשפתי אליהם, מה זאת אומרת? אז אני אגיד, אני קודם כל... שנייה, אני אגיד עוד הערה קטנה, סליחה. הרבה אנשים שהבאתי לי כאן, וקשורים איכשהו לחסידות חב"ד ולבושים שחור לבן קלאסי, הרבה מהתגובות, יש לי גם הרבה מאזינים ליטאים, אומרים לי, איך הבאת אותו לייצג את העמדה החרדית? חד משמעית. הוא חב"ד. אמרתי, מה הבעיה עם חב"ד? שנייה, רגע, אני באמת לא מבין, מה הבעיה עם חב"ד? קודם כל, אני לא רוצה להגיד על בעיות עם חב"ד, אני לא חב"דניק, צריך לומר את האמת, בסדר? אני לא חרדי ולא דתי לאומי, אני לא נמצא בתפר הזה, אבל אני כן רוצה להגיד משהו על חב"ד מבחוץ, בסדר? צריך לומר שאני מדבר בחוץ. הכותרת זה חב"ד אינם חרדים. חב"ד אינם חרדים, זה חד משמעי. מי שחושב שחב"ד חרדים, הוא לא מבין בכלל, הוא לא התחיל להבין מה זה חרדיות. מסיבה מאוד פשוטה, שהיסוד של חב"ד זה עם ישראל. זאת אומרת, ישראל קיבלו את התורה ואנחנו פועלים בשביל עם ישראל. בסדר? זה היסוד היסודות. זאת אומרת, לחב"דניק אכפת שהחילוני הכי רחוק, שעכשיו מגיע לאיזה טיול בניקרגואה, יוכל להניח תפילין בבוקר. מה שאת החרדי הליטאי, זה לא מתחיל לגרד לו את קצה הציפורן. מעניין את הסבתא שלו מה קורה עם אותו חילוני. למה? כי החב"דניק מרגיש שהתורה, אמנם היא תורת חב"ד, היא האמת היחידה וכדומה, אבל התורה הזאת, זו תורה שניתנה בכלל ישראל. זאת אומרת, הרבי מחב"ד ייסד את זה, שהוא שמר מאוד על המנגנון שהתורה ניתנה לעם ישראל, ולכן אנחנו משרתים של עם ישראל. ולכן, אף על פי שחב"ד היא תנועה אנטי-ציונית. אנטי-ציונית, צריך לומר, האדמו"ר החמישי מחב"ד היה מגדולי האנטי-ציונים, בכל היהדות כולה בתקופתו, רב שלום בר מליובביץ', והאנטי-ציונות הזאת המשיכה, אם כי במופעים שונים ומתונים יותר, גם אצל ממשיכיו, גם אצל האדמו"ר השישי, וגם אצל הרבי מליובביץ', שהוא לא היה ציוני באופן חד משמעי. ציונות, אנטי-ציונות זה לא המאפיין החרדי, המאפיין החרדי זה המאפיין שהתורה התקבלה אצלי. השם בחר בי, כן, מוישה דוד, שאני לומד בישיבת חברון, פונוביץ', ואני בחיר הבריאה, והקדוש ברוך הוא בחר בי, והדבר שהכי חשוב בעולם, זה שאני אוכל לשבת, ללמוד תורה 12, 14, 16 שעות ביום, וכל המערכת סביבי צריכה להתיישר על פי העיקרון הזה. החב"דניק אומר, הקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל, ואנחנו צריכים לדאוג לעם ישראל. לדאוג לעם ישראל תורה ומצוות. אז הוא לא חרדי, הוא לא יכול להיות חרדי. הוא לא חי במונחים חרדים. ברגע שאכפת לך ממה שקורה בחוץ, אתה מפסיק להיות חרדי. החרדי, החסיד, או הליטאי, חסיד שהוא לא חב"ד, הוא אומר, תחזור בתשובה, עם הבת שלי אתה לא מתחתן. לא יעזור כלום. זאת אומרת, מה שחשוב, שבבת שלי יהיה הפיינסטה חוסון. כאילו, אם אין לה חתן טוב, אז שום דבר לא שווה. זה העיקרון המארגן. ואצל החב"דניק הוא אומר, אם תחזור בתשובה, תן לך את הבת שלי, תן לך את אחותי, תתחתן. העיקר תחזור בתשובה. זאת אומרת, העיקר תהיה חלק מעם ישראל במובן הטוב שלו, במובן היהודי שלו, ואפילו אתה לא חוזר בתשובה. אל תחזור בתשובה. תניח תפילין. בוא, יש לך תפילין. זאת אומרת, בוא תעשה הכל כדי להיות חלק מעם ישראל, ולכן לא לחינם חב"ד זה תנועה שמשרתת בתודעה שלה, כמו הציונות הדתית, את עם ישראל. היא חלק אינטגרלי מעם ישראל, ואגב, זה מסביר עוד תופעה מאוד פשוטה, שבחב"ד הנושא של הגיוס, אף על פי שעוד פעם, חב"ד היא הרבה יותר אנטי-ציונית, מהחרדיות הליטאית המיינסטרימית, אף על פי כן הם מתגייסים בהמוניהם, מה שלא מוצאים בעולם הליטאי בכלל. בוא נמשיך באמת לדבר על העולם הליטאי, כי אני חושב שהסיפור הליטאי מאוד זר לציבור הישראלי, אני חושב שגם יש, כמו שאני אמרתי, חלק מהדברים שאני הצגתי, יש פה הרבה מאוד, נקרא לזה יחסי ציבור חיוביים, של הצלה ושל ידידים ויד שרה ועזר מציון. יש הרבה מאוד ארגונים, זקה, הרבה מאוד ארגונים טובים שעושים המון טוב לכלל עם ישראל, והדבר הזה אולי מקשה להבין באמת מה חושב אותו תלמיד בחברון. במה הם מאמינים? במה הם מאמינים? אז הם מאמינים בזה שכל הדברים הללו שדיברת עליהם עכשיו, הם לא חשובים בעליל. הם סתם כלי שרת בידיו של הקדוש ברוך הוא, לשרת את העולם כדי לעזור לכך שתלמידי החכמים יוכלו לגדול ולצמוח בתורה. זה הכל. האמונה שלהם היא נורא פשוטה. יש בחירי השם, שהם בני הישיבות, שנהיים אחר כך אברכים או רבנים, וכל העולם סובב סביבם. סביב דמות לומד התורה. זה האמונה ואין בלתה. זה היה ככה גם לפני נגיד 70 שנים, 100 שנים. חד משמעית לא. אז רגע, האמונה הליטאית הזאת, יש לה היסטוריה. רגע, אבל היא סופר מודרנית ברמה הזאת של 20-30 שנים? כן,
היא מחמירה, זאת אומרת, זו תופעה מחמירה. תראה, הליטאים הגיעו כאן כפליטים, אנחנו לא זוכרים את זה, אבל אנחנו רגילים לספר סיפור, אנחנו ציונים, אנחנו רגילים לספר סיפור של מדינת ישראל כסיפור הצלחה, נכון? שבעצם באו הציונים, אלה שהיו פה עוד לפני השואה, העלייה הראשונה, העלייה השנייה, הקימו והפריחו את השממה, והקימו מדינה. הסיפור החרדי הוא שארית הפלטה. הסיפור החרדי, החרדים לא הגיעו כאן להקים מדינה, לא היה כאן חרדים. לא היה כאן דתיים כמעט, היה כאן רק דתיים מסוגים שונים לחלוטין ממה שהחרדים הם היום, ואז מגיעים אנשים כמו החזון איש שבעצם היה פה, הוא כך ניצל מהשואה, היהדות החרדית, היא עוד לא הייתה חרדית, זה קצת אנכרוניזם, אבל היהדות האדוקה הלא ציונית נמחקת בשואה כמעט בכולה, ואז מפתחים את עולם התורה מחדש. וכדי לשרוד בסביבה המודרנית העוינת הזאת, העוינת את העולם האדוק, בעצם מקימים חברת לומדים, מי שמתחיל את זה זה החזון איש, אני תמיד אומר שאין לי שום ספק שבחזון איש פה היה היום, הוא היה אומר זה הצלחה יתר על המידה. הצלחתי יותר מדי טוב. זה בעצם פרויקט שהצליח יותר ממה שהוא היה אמור להצליח, ופרץ את גבולותיו, וכמובן זה הלך והחמיר, ואז מגיע הרב שך שמייסד את זה כחברה אידיאולוגית, ממוסדת, כחברה שיש לה דובר מובהק שמעמיד את הלמדנות במרכזה, וזה הולך ותופח, אבל כמו כל דבר שהולך ותופח, זה בסוף יתפוצץ. כי זה לא יציב. אתה מדבר על הקצנה, אתה יכול אולי לתת קווי מתאר לתורת החזון איש, או התורה בזמנו של החזון איש? החזון איש אמר בעצם, אנחנו צריכים ללמוד תורה. מי שיכול ללמוד, שילמד, שישאר. הוא עוד לא אמר דברים שהיום הם בוחרים מאליהם. הוא עוד לא אמר דברים שחרדי עובד סוג ב'. בסדר, הוא לא דמיין, עוד לא היה חרדי, לא היה חרדי לומד, אז הוא לא חשב בכלל על מושגים האלה, הוא חשב שכמה שיותר יישארו ללמוד, זה יהיה יותר טוב. אבל זה עוד לא התפתח לכדי כך שאם אתה לא לומד, אתה לא שווה כלום. המעמד שלך היום בעולם החרדי, אגב, יש תופעות... לא אם אתה לא לומד. אם אתה לא רשום בישיבה, או בכל אלה. לא, עזוב, אם אתה עובד. אם אתה גם עובד, אתה סוג ב'. נכון, חד משמעית. דרך אגב, יש פה איזה מישהו בשכונה, שהוא איש עסקים מאוד מצליח, אבל הבן אדם הוא לא זמין, אני חושב 6-7 שעות ביום, הבן אדם לומד. זאת אומרת, הוא תלמיד כולל. עבר את מבחני הדיינות, אני חושב, יורה, אני לא כל כך בקיא, הוא באמת רב. עבר הכל, אבל הוא גם בזמנו הפנוי 4-5 שעות ביום, הוא גם איש עסקים, הוא עובד מאוד קשה, והוא סוג ב'. ולכן... אבל הוא אצניק גם. ולכן הבנות שלו לא תוכלנה להתחתן עם בן של אברך. זה מעמדות, צריך להבין, אני מדבר הרבה עם חרדים, אני מצוי בעולם החרדי, הרבה פעמים אומרים, אנחנו רוצים להקים קהילה של אברכים. זאת אומרת, אנחנו רוצים להתנתק מהעולם, להיות רק אנחנו, רק החבר'ה שלנו, רק החבר'ה הטובים, בלי שנקבל איזשהם השפעות של כל הפסולת מבחוץ, של אנשים עובדים ודברים כאלה, וזה הולך ומקצין. הבעיה שזה לא יכול לשרוד, מכיוון שהחבר'ה האלה, בחירי הבריאה, צריכים שמישהו יפרנס אותם. וניכר שבחברה הישראלית הולך ונמאס מזה, וגם בחברה החרדית, אלה שבעצם יוצאים מהמעגלים הללו, הולכים ומבינים שזה בלתי אפשרי להתקיים כך, ולדעתי זה פשוט בועה כלכלית שהולכת להתפוצץ מתישהו. איך הם שרדו, נגיד, 70 השנים האחרונות? הם לא, זה הלך והחמיר. הם לא שרדו. לא, איך הם שרדו כלכלית? בהתחלה היו אנשים עובדים. בהתחלה זה היה, וזה הלך והחמיר. תחשוב, זו הייתה חברה קטנה, אז במדינה היה קל לממן אותה. אנחנו צריכים לזכור, היה כאן 4,000 אנשים שהגדירו את עצמם כמשהו מעין חרדים, מתוך 600,000 בכל המדינה. זה פחות מה% מהאוכלוסייה. פחות מה%, רק סבר את האוזן, 6,000 איש נהרגו, להבדיל, במלחמת העצמאות. בסדר שזה היה 1% מהאוכלוסייה, היה פחות מזה חרדים, וזה גדל לממדים מפלצתיים שכבר השאר לא יכולים לממן את כל זה, את הפרויקט הגדול הזה. בסדר, צריך לזכור, בחוץ לארץ זה לא קיים, החרדים עובדים, מממנים את עצמם, בסדר, אין להם כספים מדיניים ודברים כאלה, זה לא יחזיק מעמד, גם בתוך החברה החרדית יש בועה, מגלגלים גמחים והלוואות, ומאוד קשה לחתן 11 או 12 ילדים כשאתה אברך, ואין לי שום ספק שבסוף העסק הזה יקרוס מהכלכלית. עכשיו אתה כל פעם בא ואומר ליטאים, ואתה בעצם אומר תיאוריה שאני חושב שהיא גם מוכרת מהמציאות עצמה, שבעצם הליטאים משפיעים על כל השאר. בהתחלה הם משפיעים על החסידים, שמאמצים להם הרבה מאוד חומרות והרבה מאוד דברים מהעולם התורני של הליטאים, ואחר כך גם בעצם המודל של ש"ס הוא היה, אריה דרעי הלך בסוף לחברון, הלך לישיבה ליטאית. הילדים שלו, הנכדים שלו? ודאי, לא. הוא לא ישלח אותם לפורת יוסף או לאיזו ישיבה ספרדית. ובעצם זה המודל הוא המודל הליטאי, והוא משפיע לא רק על
ליטאים, הוא משפיע גם על החסידים וגם על הספרדים. אז חד משמעית, הליטאים הם אלה שמעצבים ומייצבים את הציבור החרדי, והכל מתכונן סביבם. הדוגמה הכי קלאסית זה הישיבות. זאת אומרת, בחור חסידי או ספרדי שרוצה ללכת בישיבה רצינית, הוא הולך בישיבה ליטאית. בסדר, הישיבות הליטאיות הן הישיבות הטובות ביותר. שם יש את התוירה, שם אפשר להתפתח וללמוד כמו שצריך. וכאן אני רוצה להגיד לך דבר, שרק לתת אולי איזו עובדה, שאני חושב שישראלים שלא מכירים אותה, יכולים ליפול מהכיסא. כל פעם שאני רואה שאנשים לא מודעים לכך, זה מדהים אותי מחדש. בישיבות ליטאיות יש מכסות לבחורים ספרדים. מה זה אומר מכסות? זה אומר שבמשל בישיבת חברון המעתירה, יכולים להתקבל אך ורק 20% ספרדים. אם יהיה ספרדי הכי טוב בעולם, אחרי שכבר קיבלו 20%, הוא לא יתקבל. אגב, צריך לשאול מה זה ספרדי, האם זה על פי חוקי נירנברג, כמו מה זה יהודי, כלומר, אפילו סבתא אחת ספרדיה, זה יכול להיות בעיה. כן? כן, כן, כן. וזה דברים שמסתירים אותם, ואתה צריך להבין שבעצם כמה רחוק אתה צריך להיות מהתפיסה, שאתה חלק מעם ישראל, כדי להגיד, אני לא מקבל אותו בישיבה שלי, כי הוא ספרדי. עכשיו צריך לשים לב, אני מדבר פה על ספרדי, שהוא יהיה משוכנז ב100%, הוא יכול להתפלל נוסח אשכנז, לנהוג במנהגי אשכנז, לא יעזור לו כלום. once frank, always frank. אין מה לעשות עם זה. אתה לנצח תהיה תחת המכסות של הישיבות. בסדר? זאת אומרת, צריך להבין את הנקודה האדירה הזאת, שבמדינת ישראל, שנת תשפ"ה, אנחנו תכף ב-2025, יכול להיות שהסרטון הזה יעלה, אנחנו כבר נהיה ב-2025, יש מכסות לספרדים בישיבות ליטאיות. מכסות ממש, מספרים, מה אפשר ומה אפשר לקבל. יותר מזה, אם אתה רוצה להתקבל לישיבה ואתה בחור ספרדי, אומרים, תביא איתך בחור אשכנזי טוב, כדי לאזן אותך. וכשאתה הולך לגדולי הרבנים ואומר להם, איך האיוולת הזאת יכולה להתקיים, יגידו לך, תשמע, זה לא אנחנו, זה הציבור. הרי הציבור אומר דבר מאוד פשוט, אם נקבל ישיבה שתפתח את עצמה לכל הספרדים, אתה יודע מה יקרה? האשכנזים יפסיקו להגיע. זה תהפך להיות ישיבה של פרנקים, ישיבה של ספרדים. זו דוגמה מדהימה לכמה יש חוסר סולידריות יהודית-ישראלית בתוך הציבור החרדי. ובעצם ההשפעה שמתחילה בעולם הישיבות, נגיד מישהו ספרדי הלך לחברון, איך משפיע אחר כך הביתה, הפנימה, לתוך הציבור הספרדי? אז הוא יהיה אליטה ספרדית, שבעצם מושכת את כל הציבור הספרדי-חרדי בכיוון ליטאי. מה ההבדל? נגיד, מה ההבדל בין חרדיות ספרדית יותר לחרדיות ליטאית יותר? אני הייתי שואל מה הקשר. חרדיות ספרדית זה מוטציה, אין דבר כזה, זה דבר חדש, זה רק חיקוי של הליטאיות. הרי בסופו של דבר הספרדים, קח דוגמה, בית כנסת ספרדי הוא בית כנסת ספרדי, נכון? זאת אומרת, יש בו חרדים, יש בו כיפות סרוגות, יש בו הכל. בית כנסת ספרדי, בית כנסת שלי, הוא לא ספרדי, כלומר הוא ספרדי ברובו, אבל אתה יכול למצוא אנשים מכל הקשת החברתית הישראלית, מאנשים עם כיפה שקופה ביום יום, עד אנשים עם כובע וחליפה ביום יום. בתי כנסת אשכנזים, לעומת זאת, או שהוא חרדי או שהוא דתי לאומי. זה מאוד מקוטלג, זה מאוד מודרני, צריך לעשות הפרדות בין חרדים ובין דתיים, זה לא אותו דבר, אנחנו לא יכולים להתפלל ביחד, כל שכן שאנחנו לא יכולים להתחתן אחד עם השני, בסדר? והספרדים אימצו את השפה האשכנזית ליטאית הזאת, הם גם אימצו את מודל הישיבה כתיבת נוח, כלומר, אנחנו צריכים להתנתק מהעולם, ללמוד תורה ולהיות לגמרי מנותקים מכל מה שקורה בחוץ, שזה כמובן הפוך מהמסורת הספרדית הקלאסית, שמדברת על אינטגרציה, על ערבוב, על תלמידי חכמים שהם בתוך הקהילות שלהם, כל זה אין לך בכלל בעולם הליטאי, והאליטה הספרדית מחכה את זה, לא לחינם, אם תלך למפלגת ש"ס, ותסתכל על הבנים והנכדים של חברי הכנסת, ושל הרבנים, אתה תמצא, להערכתי, שלמעלה מ-90% למדו בישיבות ליטאיות. וזה מעיד על המצב שלנו יותר מהכל. מה ברמת התורה? עזוב רגע את הרמה הקהילתית. אז ברמה התורנית, התורה הליטאית היא תורה בריסקאית ברוב המקרים, היא הרבה יותר מנותקת מההוויה, מהמציאות, מהעולם, היא מופשטת יותר, היא פותחה בכלים שהרבה יותר קרובים לכלים אקדמיים שהיו מקובלים במאה ה-19, היא הרבה יותר חסרת משמעות לעולם עצמו ובעלת משמעות פנימית של שפה פנימית, והתורה הספרדית הרבה יותר הלכתית, הרבה יותר מחוברת למציאות כפי שהיא מתנהלת, והרבה יותר פוגשת את העולם כמו שהוא, וגם כאן יש משיכה מתמדת של הספרדים אחרי הליטאים, הוא יכול להיות שהרב עובדיה יוסף קצת מיתן את המשיכה הזאת, אבל עדיין זה מאוד מאוד קיים. אני רוצה לעבור סיפור שכולנו מכירים, עם הרב יצחק יוסף. שהרב יצחק יוסף באמצע המלחמה אומר, אם תגידו לנו להתגייס, נרד מהארץ.
ובזים לו ויורדים עליו וכדומה, ואומרים איזה מין אמירה הזאת של רב ראשי, אבל אני חושב שהאמירה הזאת מבטאת בדיוק את הרעיון החרדי. תדבר עם חרדים ברחוב, תגיד לו, אם יכריחו אותך להתגייס, ברמה הכי אמיתית, ברמה שלא יש לך שום ברירה, עם אזיקים על הידיים, בסדר? אף אחד לא מתגייס עם אזיקים על הידיים, אבל נגיד ויקחו את הפינה. קשה להילחם ככה. קשה להילחם ככה, כן, יהיה קשה להחזיק את אבל אני יכול להגיד לך דבר פשוט, שהחרדים אומרים, בפה מלא, אני שומע את הסיפורים האלה בלי סוף, הוא אומר, אני ארד מהארץ. זאת אומרת, הרבה יותר חשוב לי, לחיות את החיים האוטונומיים החרדיים שלי, מאשר לחיות בארץ ישראל עם עם ישראל. בהכי גרוע, שיכבשו פה הפלסטינים, ואני אעבור לניו יורק. זה על הכיפק, זה בסדר, נסתדר. כי עדיין ליטרת הבשר שלנו תישאר על הצלחת, ליטרת הבשר הרוחנית, עדיין נוכל ללמוד תורה ולעשות מה שאנחנו הכי אוהבים לעשות אותו ביום יום. ועוד דבר, יש אצל החרדים שפה כפולה. כלומר, הרבה חרדים יכולים להגיד לך עכשיו, הצולה וזקה וזה, אבל שאתה מדבר איתו בעולם הפנימי שלו, ואני הייתי שם, הייתי בישיבות חרדיות, בתוך השיח החרדי הפנימי, אומרים, זה הכל שטויות. מה שבאמת חשוב, זה הלימוד שלנו, עולם התורה שלנו, שישמר, שיהיה חזק, שיהיה יציב, ולכן באמת אין גם שום בעיה לעזוב את הארץ ולנטוש את הכל, בשביל השמירה על אורח החיים החרדי, שהוא המכונן את הכל. אני פה מחייך, כי בעצם, רגע, איזה ממשלה בדיוק תתרום להם כסף לישיבות בניו יורק? מישהו מהם, נגיד, יישאר פה תחת הרשות הפלסטינית, האם היא תתמוך בעולם הישיבות? כאילו... אז אני אגיד לך... לא, יש פה איזה מין אנומליה מאוד מאוד מוזרה, תראה, מדינת ישראל לא תומכת בהרבה כסף בישיבות, אבל כן, הפטור מארנונה, כן, יש קצבאות מאוד מאוד מינימליות של סביב 1,000 שקלים לאברך, זה דברים באמת מאוד מינימליים, זה לא מזה מחזיקים. מחזיקים ממדינת הרווחה במובן הרחב של המילה, אבל בניו יורק, חרדי, שבכוונה גם לא למד אנגלית. רגע, אז יהיה מותר ללמוד אנגלית? אז כאן בדיוק הפרדוקס החרדי, שבעצם בניו יורק צריך לעבוד גם. בסדר? ועל זה אף אחד לא מדבר, אבל פעם אמר לי אחד מגדולי ראשי הישיבות החרדים, הוא אמר לי בביקורתיות, מה? הוא אמר לי, כשהם נותנים לנו הם יהודים, כשהם לוקחים מאיתנו הם ציונים. זאת אומרת, יש איזה יחס כפוי של החרדים במדינת ישראל, כי סך הכל מאוד אוהבים לקבל במדינת ישראל את המעט שמקבלים. צריך לומר, באמת החברה החרדית לא מקבלת הרבה, ולפעמים גם בצורה לא הוגנת. לפעמים בצורה לא הוגנת, למשל במקומות, במוסדות עצמאיים, במוסדות לימוד עצמאיים, שבאמת גם בלימודי ליבה, התקציבים מאוד מאוד קטנים, 35% מהתקציב, זה דבר פעוט, זה פוגע בחברה החרדית. זה גם מוכיח שאפשר להסתדר עם 35% מהתקציב. אני לא מסכים איתך, כי אם אתה תיגש למוסדות האלה, אתה תראה הזנחה נוראה, באמת. רגע, אבל ברמה של, סתם נגיד, ברמה של מה שהם כן לומדים, האוריינות של הילד החרדי היא מדהימה. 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 אפילו תלכו ברחוב רבי עקיבא בבני ברק, או פה ברחוב בר אילן בירושלים, אתה רואה ליד חנויות ספרים, או זה, יושבים ילדים על הרצפה, ומעיינים בעדינות בספר זה, כי הם לא רוצים לקנות, וזה, והם גם ככה עוד 4 שעות סיימו את הספר. נכון, וגם אין להם סמארטפונים, אז זה בעצם הבילוי שלהם. הם פשוט יושבים על ספרים, ובכל מיני תנוחות, שאתה אומר לך איך לא כואב להם הגב, וקוראים, וגם אם תבקש מהם לקרוא טקסט, אני חושב... סתם נגיד של חוזה מקרקעין, הם ימצאו לך פה את הבעיות, רגע, יש פה סותרת סעיף ג', הם יודעים לקרוא ולהבין טקסטים עיוניים ממש טוב. חד משמעית, החברה החרדית משמרת אוריינות ולמדנות מסורתית בצורה מדהימה, וזה דבר שאפשר רק ללמוד מהחברה החרדית ולקנא בו, אבל צריך לשאול מה המחיר שמשלמים ברקע, ואיך מתמודדים איתו. אני רק אומר שב-35% מהתקציב אפשר ללמד אוריינות. צריך לזכור שאפשר למצוא גם ילדים דתיים לאומיים שיושבים ככה עם ספרים וקוראים, לא רק ילדים חרדים, זאת אומרת, זה משהו שמאוד קשור ליהדות יותר, נקרא לזה מסורתית, שמרנית, איפה שיש גם פחות סמארטפונים וכדומה, ילדים יותר קוראים ספרים, וזה קיים. אבל השאלה כאן בעיניי היא לא שאלה תקציבית. השאלה כאן היא שאלה של האם זה פתיר, האם אפשר לעשות משהו עם החרדים היום? אז אני אשאל את השאלה הזאת רגע בצורה אחרת. אנחנו בעצם התחלנו את השיחה בגיוס חרדי. ואז נשאל את השאלה רגע מה עושים. כי לחרדים יש איזה מין סוג של גן או מנגנון הפעלה, שנקרא שעת השמד. אם תבקש מאיתנו אפילו לסרוך את הסרוכים עם סרוך אחר מזה שכתוב בהלכה. כן, ארקתא דמסנא. נכון, אין סרוך כזה בהלכה, אבל לא משנה.
נגיד שהייתה צורה יהודית לקשור שרוכים, וזה לא בהצלבה, אלא חוט נגיד, כמו בצבא, אז על זה נמות ולא נתגייס לצבא שאומר לנו לקשור, נניח. עכשיו, אם נפעל בכוח מול החרדים, בעצם המנגנון הזה יופעל, אם נפעל לא בכוח, אז הם לא יתגייסו, כי מבחינתם זה מחוץ לגדרות הגטו והחומות, לא מעניין אותם. אז אנחנו מפסידים בשתי הכיוונים. חד משמעית, ולכן, לדעתי, כפתרון, כחברה, הדבר שאנחנו יכולים לעשות, זה לנסות, עכשיו אני מדבר כרגע כרב, בסדר? כאיש תורה, לא אנחנו יכולים לנסות ללמוד עם החרדים קצת גם תורה אחרת. זה המקסימום. רגע, הם ילמדו איתנו? אני אגש עכשיו לחברון. לא. עם איזה כתבי נגיד הרב קוק, והוא יזרום. אז אני אגיד לך דבר מפתיע מאוד, מעל פני הקרקע אף אחד לא יזרום איתך כלום, מתחת ופני השטח קורים המון דברים. אני עשיתי, הסרטון שעשיתי לחרדים, הוא זכה לכמה עשרות אלפי צפיות, לא זוכר את המספרים, אבל למעלה מ10,000 צפיות, ופנו אליי המון חרדים. במייל, נכון? המון. במייל. במייל עם מספרים. 03, 634. אתה יודע למה זה מספרים, נכון? למה זה מספרים? זה מספר טלפון. למה? למה לא לשים שם ומספר? כי לא יודעים אנגלית. נכון. אז צריך לשים מספרים, שזה דבר אוניברסלי. אז מלא אנשים פונים גם אליי במייל, עם כל מיני ספרות, ואז אתה יודע שזה חרדי. נכון. גם בגלל הכתיבה, כתיבה יפה. נכון, כתיבה מכובדת. ברורה, יפה, פסקאות, באמת, הם מאוד מרגשים. אז פנו גם אליי הרבה חרדים, גם על השיעור הזה, גם בשיעורים אחרים, ואתה רואה שיש תנועות טקטוניות, תת-קרקעיות, שבעצם מולידות את השאלות האלה מחדש. אתה שואל, רגע, האם לא הלכנו רחוק מדי עם הסיפור הזה שכולנו לומדים תורה? האם לא באמת צריך למצוא את הנתיבים להגיע לעם ישראל, וגם הרבה שאלות פנימיות, זאת אומרת, אליי פונים באופן ספציפי, הרבה בחורים שמגיעים ממשפחות ספרדיות, ואומרים לי, רגע, אתה מעורר בנו את הנקודה הזאת של הגזענות בחברה החרדית, ואולי באמת לא כדאי לנו להיות שם, כי זה לא הוגן כלפינו, זה לא אמיתי, זה לא נכון, יש פה, זה יושב על איזשהו עיוות בסיסי, ושואלים את עצמם שאלות החוצה, ואני רוצה להגיד לך משהו. אני תמיד אומר להם, אל תעזבו בשום פנים באופן את החברה החרדית. תתקנו אותה מבפנים, כי יש בה כל כך הרבה דברים יפים וחשובים, כי היא נושאת מסורת כל כך חשובה, כי היא שומרת בתוכה קסם יהודי שעבד כמעט מכל הקבוצות האחרות בעולמות היהודיים, ולכן תתקנו את זה מבפנים. כמו המשפחתיות הנפלאה, להסתובב, אני יש משפחה חרדית, ואני מסתובב בבני ברק, עכשיו כבר פחות, אבל בצעירותי, בכל המועד פסח, בכל המועד סוכות במשפחה, והולכים, ויש איזו אווירה שכבר לא קיימת בעולם. איזו נינוחות, איזו יהדות שנוח לה עם עצמה וטוב לה, ומשהו מאוד מאוד עמוק ומסורתי, לא בדת, כי אם בהתנהלות המשפחתית הפנימית. ויש את המצוינות הלימודית שנמצאת בעולם החרדי, נמצאת גם בעולם הדתי-לאומי, אבל בעולם החרדי, היא שאפתנות אינסופית, יש רעב אצל החבר'ה הטובים, באמת להצליח עד הסוף, ויש את היזמות החרדית, החרדים הם יזמים מדהימים, בכל תחום שלא יהיה, וזה קשור לכל מפעלי החסד שדיברנו עליהם, שהרבה פעמים פשוט נולדו מיזמות מקורית, המפורסם אולי זה של מיילך פירר, כל מה שסביב ענייני הרפואה, שקשורים לעולם החרדי, ייעוץ רפואי, ובאמת כל התכונות הללו יוצרים ביחד חברה שיש לה קסם יוצא מגדר הרגיל, ואם אנחנו מנקים בכף את כל הבעיות בחברה הזאת, אני חושב שנשאר לנו גרעין נפלא וחשוב ויסודי, שהייתי מאוד רוצה שהוא יישאר בעולם. אז מעבר לממד הסוציולוגי, איך גורמים לגיוס בסופו של דבר? לא דווקא בשנה, שנתיים הקרובות. אני אענה לך תשובה מעצבנת. זו לא השאלה החשובה. אני לא שואל את עצמי את השאלה הזאת. אני שואל את עצמי איך גורמים החרדים להשתלב בכלכלה הישראלית. זו השאלה החשובה. גיוס זה שאלה משנית. לדעתי, צריך לפתור את החרדים בגיוס, ואז הם יוכלו לצאת לעבוד לא בשחור, בגיל צעיר, וזה, הילדים שלהם כבר התגייסו. זה הפתרון הכי אמיתי. עכשיו תגיד לי, כמובן, זה לא הוגן, זה לא שוויון, אז קודם כל אני אגיד לך, בסדר, היית פה פעם באוניברסיטה העברית? הסתובבת פה פעם? אני בוגר. אתה בוגר, אז אתה יודע באיזה גיל נכנסת לאוניברסיטה? 23. פגשת סטודנטיות ערביות בנות 18, וסטודנטים ערבים בני 18? בטח. כן, זה לא הוגן, נכון? זה לא הוגן. It's not fair. למה הם לא משרתים? למה יש להם אפליה מתקנת? למה הם התקבלו עם ציוני כניסה יותר נמוכים? זה עוד דבר לא הוגן, אבל זה לא הוגן שמה שאנחנו מתחילים בגיל 23, הם יכולים להתחיל כבר בגיל 18, והחיים הם לא הוגנים. למה אותם לא רוצחים בפיגועים?
טוב, זה עוד בעיה, כן, מתחום אחר לגמרי. אולי צריך שהשב"כ, סתם אני לא אמרתי זה כרגע. כן, אני מבין מה אתה אומר. יעשה שוויון גם נגיד יוצא פיגועים. אז צריך לומר, כאילו, החיים הם לא הוגנים. שוויון זה עיקרון מארגן, שבדרך כלל הורס את כל איזשהו טבע כזה, והרוס את הכל מסביבו, ולשמור רק על השוויון. נכון? זאת אומרת, שוויון הוא מאוד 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 קשוח בעולם הממשי. אין שוויון בעולם הממשי, והשאיפה לשוויון הרבה פעמים דורסת את כל השאר. במקרה שלנו לא צריך שוויון, צריך החרדים כרגע במציאות רוחנית, מנטלית, סוציולוגית, חברתית, שלא בנויים ולא רוצים לשרת בצה"ל. מה כן אפשר לפתוח אותם לעשות? לקחת חלק בכלכלה הישראלית. דווקא פטור מצה"ל הוא זה שיאפשר להם את המהלך הזה. ברגע שהם, וזה הולך ומתגבר, וברגע שהם יוכלו לקחת חלק בכלכלה הישראלית, כי היום יש אנומליה אדירה, כי בחור חרדי כדי לא להתגייס, הוא צריך להיות רשום בישיבה, ובזמן שהוא רשום בישיבה או בכולל, הוא לא יכול לעבוד, ואז הוא עובד בשחור הרבה פעמים, וזה גם פוגע בכלכלה הישראלית פגיעה אנושה, כן, כסף שחור זה פוגע בכלכלה, גם זה גורם לו לא להתפתח מהמקצועית וכדומה, וזה פוגע בחברה. אז אם היינו מאפשרים, זאת אומרת, אחרי כל מה שאמרתי, אני אומר, אם היינו מאפשרים לחרדים פטור מגיוס, אז זה היה משלב אותם בחברה הישראלית בצורה הרבה יותר שלמה. אבל בכל זאת, למי שככה אין לו כוח לתהליכים ארוכים, אם נניח מחר כל מדינת הרווחה תבוטל, למרות שזה לא ריאלי, בריאות, חינוך, קצבאות לחד-הוריות, לכל מיני דברים כאלה, הייתה לי פה שיחה עם, נראה לי שזה היה עם בני קמפינסקי, הוא אמר שהרבה מאוד חרדים רושמים את הילדים שלהם כחולי נפש, רושמים את הילדים אחד אחרי השני, כאלה שסובלים מכל מיני הפרעות, ומקבלים קצבה המדינה, קצבת נכות, גם אפס ארנונה ודברים כאלה, אמנם גם אחר כך זה עוזר לגיוס, אבל בעיקר זה נועד לבוא ולקבל את הקצבה הזאת, את התמיכה הזאת, בדרך שכמובן היא לא כשרה והיא לא ממוסדת, אבל היא נתפסת כמשהו שהוא אפשרי. בואו נדבר על שני הנושאים האלה, גם על הרישומים, אתה מכיר את הרישומים האלה כמחלות כאלה ואחרות? כן, כן, עוד פעם, זה גם לדעתי רעה חולה בציבור החרדי, שמרשים מעצמם שכל מה שלגבי המדינה אפשר לעשות דברים לא מוסריים ולא נכונים מכל בחינה אפשר לומר, וזה עצוב מאוד, אבל צריך לומר, זה גם עונה על השאלה השנייה, הציבור החרדי התארגן מחדש ויהי מה, הוא ציבור שורד. בסדר, גם עכשיו הוא חי בתנאים מאוד מאוד קשים, הם לא מפונקים, הם לא אנשים שרגילים לחיות ברמה גבוהה, ואתה תפגע להם קצת ברמת חיים והם ילכו. לדעתי, התשובה והשאלה שלך עוד פעם היא תשובה מעצבנת, ומי שאין סבלנות לתאריכים ארוכים, הוא צריך להתעזר בסבלנות בכל זאת. אבל רגע, אם יוסרו הקצבאות, הם יצאו לעבודה? עזוב רגע יתגייסו. לא חושב. אני חושב שהם יעשו כל מה שביכולתם, עד הרגע האחרון, כדי לא לצאת לעבודה. זאת אומרת, הם יעשו כל מה שאפשר לעשות, כולל להגיע לכאלה טריקים של גנבות ומיניהם, כולל ירידה מן הארץ. כולל כל דבר שיעזור להינצל מהגזרות של המדינה, כל שכן שהגיוס הוא כבר נהפך להיות, כמו שאמרת, ארקתא דמסנא, כלומר, הגיוס זה ייהרג ויעבור, וזה חצה כבר מזמן את קו האל חזור. טוב, אני מבחינתי צריך לבטל מדינת הרווחה, בלי קשר לזה על זה חיים אוכלוסייה בדואית מאוד אנטי-ציונית, שהורסת פה את כל חלקה הטובה בנגב. אני חושב שהבעיה זה לא משנה מדינת הרווחה, הבעיה זה עצם המושג של מדינת הרווחה, אם אתה מביא ילדים, הרבה ילדים, זאת זכותך. לא, אני בא ואומר, אל תבקש ממני לשלם על זה. אני רוצה לבטל את מדינת הרווחה, בלי קשר לחברה החרדית, בלי קשר לחברה הערבית, בלי קשר לזה שיש אנשים שצעירים או אנשים מבוגרים, מוצלחים, שאומרים, רגע, עכשיו אני אפתח את היוזמה הזאת, אם אני אפתח את היוזמה, אם אני אהיה יזם, אני עכשיו אקים איזה משהו, 100% מהכסף נגיד הוא שלי, אני מסתכל עליו, ואם אני ארוויח, עכשיו ייקחו לי חצי מהכסף במיסים, בפה בשם, מס הכנסה, פלוס ביטוח לאומי, פלוס מע"מ, זה כבר הרבה מעבר לחצי. זאת אומרת, אתה משקיע את כל הכסף שלך, שהוא כאילו הכסף הפטור ממיסים, באיזושהי חברה, ועכשיו אתה, אם באמת תרוויח ותביא, נקרא לזה ערך לציבור, בזה שיהיה לך הרבה לקוחות, אז ייקחו לך מעל חצי. התחושה הזאת, כאילו, היא כל כך לא הוגנת. כמו שאמר נוזיק, שהוא אמר שמס הכנסה זה בערך כמו עבודות שירות. שהמדינה פשוט נותנת לך שעות עבודה, ואתה עובד בשבילה. נכון, זה ממש, יש אפילו מדינות, באמת צריך לעשות את זה מבחינה ליברלית, את היום
שבו אתה מפסיק לשלם מיסים, ואתה מתחיל לעבוד עבור עצמך. נגיד שאחוז המס הוא 50%, נניח שהוא לא היה מס פרוגרסיבי, שכל אחד משלם מיסים אחרים, נניח שהוא היה 50%, אז אחרי 180 יום, סביב חודש, מה זה, סוף אוגוסט עושים חגיגה, או סליחה, תחילת אוגוסט עושים חגיגה, אומרים, אוקיי, היום, לא, סליחה, סוף אוגוסט, ודאי סוף אוגוסט, סוף החודש השמיני, היום אנחנו מתחילים לעבוד עבור עצמנו. עד עכשיו עבדנו רק 100% עבור המדינה, והדבר הזה הוא דבר חזק, כמובן גם, לפי דעתי, אולי עוד שינוי שצריך לעשות, זה שהמע"מ יהיה משהו שלא מחושב בתוך המחיר, אלא נגיד, פסק זמן יעלה 4 שקלים, וכשתבוא לקופה יגידו לך 4.5 אדוני. לא יבואו ויגידו לך, אוקיי, תשלם, לך, אלא כאילו שיהיה כתוב על הקבלה, מספר אחר מאשר מספר שכתוב לך על המדף, ואז זה ירגיל את האנשים לתחושה הזאת שבאמת המס הוא נוסף, ולא, אני כמעט לא, אני כמעט לא משלם מיסים, הרבה אנשים אומרים אני כמעט לא, והחל מעוד שבועיים, כולנו נשלם עוד 1% מכל דבר שנקנה למדינה, כי המע"מ יעלה ל-18%. מטורף. אז בנימה... אבל לא, אני רוצה להגיד איזה מילה, וזה גם, מכיוון שאני מסכים איתך, בכל מילה, לגבי מדינת הרווחה, אני רוצה לומר שבעצם אי שוויון שיהיה בלפתור את החרדים מגיוס, בגדול יוביל לשוויון הרבה יותר גדול לטווח הרחוק, על ידי כך שהם משתלבו בכלכלה, ואז אנשים כמוני וכמוך שעובדים, לא יצטרכו לשלם את המיסים שלהם כדי לממן את החברה החרדית, אנחנו נוכל לצפות מהם לממן את עצמם. בסדר? ואני כן חושב שזה נכון שחייבים לקצץ במדינת הרווחה בלי שום קשר לחרדים, ושהפגיעה שהחרדים יספגו מזה היא פגיעה רק הוגנת, אבל זה בחיים לא יקרה, מכיוון שהחרדים הם לשון המאזניים הפוליטי בישראל, ולכן הם ישמרו את מדינת הרווחה, לא משנה מי ילך איתם ויהימה, מדינת הרווחה הזאת תשתמר, וזה עצוב מאוד. אני אומר, ליברליזם הוא לא דבר כל כך פופולרי, ואני חושב שדווקא שעת כושר כזאת, של אם לא מאהבת הליברליזם, אז אולי מסצנת החרדים, תהיה פה סוף סוף מדינה שהיא פחות סוציאליסטית ופחות גדולה וענקית, עם מנגנונים שמנים שגובים הרבה מאוד מיסים, ואולי הברית הזאת של ברית האחים, בנט, לפיד, אולי עם חלקים מהליכוד, תהיה ברית שתוביל לליברליזם, לא בגלל שאוהבים את החופש, אלא בגלל שרוצים עכשיו... לא מאהבת המן, הנה נגיד עכשיו, זה שביטלו את העניין הזה עם המעונות, או עומדים לבטל, או זה, את התהליך הזה. אני חושב שהמדינה לא אמורה לממן מעונות לאף אחד. לאף אחד, לא רק לחרדים. אז כמובן שזה לא הוגן שרק לחרדים מורידים את זה, מה עם הערבים? גם הם לא משרתים. הנה, אני שירתתי מעל 300 יום מילואים עכשיו במלחמה האחרונה, ואני משלם מעל 5,000 שקל למעון הממשלתי של תמת, כי אני לא זכאי להנחות, כי אנחנו לא מספיק עניים, מה לעשות? כמובן שזה גם הנחות פיקטיביות, כי הרי מעלים את המחיר כל פעם שמעלים את ההנחה, ואז יוצא שדווקא מי שלא זכאי להנחות משלם הרבה יותר. הנה, אני משלם. נכון, זה 5,000 זה היה הרבה פחות. מטפלת פרטית עולה פחות מ-5,000, אבל השעות שלה לא בדיוק מתאימות לנו, ולכן אנחנו לוקחים את המעון אני רוצה ברשותך להגיד עוד מילה קטנה, זה לגנוב לך עוד דקה. אני חושב שכן אפשר לחנך את הציבור החרדי, כמו שאנחנו רוצים לחנך גם את הציבור הדתי-לאומי, לא בפטרונות, לחנך חינוך כלכלי, נכון. כי בציבור החרדי אין חינוך כלכלי, אבל גם אין התנגדות לחינוך כלכלי. זאת אומרת, הציבור החרדי לא שונא כסף. נכון שהוא חי ברובו בצמצום, במיעוט, אבל אין בו איזה תנועה נזירית כזאת של שנאת ממון, הם יודעים להסתדר טוב מאוד עם כסף, ואני כן חושב שמאוד חשוב לחנך את הציבור החרדי חינוך כלכלי, בשיתוף פעולה עם מנהיגי הציבור וכדומה, כדי להוציא אותם מאותו מנגנון שהפוליטיקאים שלהם מכניסים אותם, שנראה להם מנגנון חיובי ועוטף. הם מרגישים שמדינת הרווחה עוטפת אותם, מבלי שהם מבינים שמדינת הרווחה עוטפת אותם, כמו שבית הסוהר עוטף את האסיר, בהרבה מקרים. זאת אומרת, למשל, יש הרבה פעמים, באזורים שאני נמצא בהם, יש גם הרבה חרדים מודרניים. לא מזמן הייתה לי שיחה עם אישה חרדית מודרנית, ליטאית, שעובדת בהייטק, והיא הראתה לי שלא כל כך שווה לה לעבוד. א' כל היא מרוויחה הרבה פחות מהייטקיסטים רגילים, בגלל שהיא בכל מיני תוכניות הייטקים חרדיות כאלה, לא משנה, היא כבר ספציפית יצאה מהמעגל הזה, אבל היא מרוויחה הרבה פחות, וב' כל הקצבאות והארגונים של הדברים גורמים לזה, והמעונות, התמת, הרי אין הנחה, אם שני ההורים מרוויחים הרבה כסף, עכשיו, בציבור החרדי לפעמים, יש לך 3 ילדים מתחת לגיל 3. 3 ילדים במעונות, ההנחה היא עצומה, ואז לא שווה לאישה לצאת לעבוד. לא שווה לאישה לצאת לעבוד, שווה להישאר בבית לקבל קצבאות, זה הרס של הכלכלה, וגם הרס שלה.
כי היא לא מתקדמת, היא לא מתפתחת, היא לא יכולה לעשות קריירה, בעצם המדינה, באופן אבסורדי, מחזירה אותה למטבח. בסדר? מה שהיא ניסתה בעצמה לצאת, ושם מחזירה אותה המדינה באיזושהי תנועת מלקחיים כזאת, שמצד אחד לא שווה לעבוד, ומצד שני אתה מרופד בכל מיני קצבאות, ולכן האבסורד הוא שהתפיסות הסוציאליסטיות האלה מחזקות מאוד את החרדיות במופע הכי פחות טוב שלה. הכי שמרני, הכי רגרסיבי, נכון. ננקוט פה בשפה אקדמית. נכון. ולכן כדאי מאוד לעזור לחברה החרדית על ידי רפורמות כלכליות, לצאת מהמקום הזה. לאפשר להם לעבוד הפוך. אני חושב שאולי צריך לשאול את עצמנו, אולי כדאי לתת קצת יותר פטור ממס לנשים חרדיות עובדות, כדי לעודד אותם, וגברים חרדים עובדים, ולעודד אותם לצאת ולעבוד יותר, ולהיות יצרניים יותר. עד כמה שזה או פשוט מפתיע. לבטל את ההטבות שניתנות, במקום פטור ממס, פשוט לבטל הטבות, לבטל כספים שעוברים מיד ליד. בסוף אני חושב שזה הדבר הכי חיובי גם להם וגם לנו, אבל גם אם זה לא חיובי להם ולנו, זה פשוט מי שרוצה לחיות על חשבון אחרים, שיקבץ נדבות, שלא יעשה את זה בכפייה עם אקדח. אקדח זה דבר שלילי, אני נגד אלימות, אלא אם כן זה מופנה נגד האויבים שלנו, ובנימה אופטימית זו, הרב גיא אלוף, תודה רבה. תודה לך. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, מחכה לכם.